והתחזית למחר חום וכאבים. הורדת חום ולשכוך כאבים בטעמים שילדים מאוד אוהבים. דקסמול קיד מטפל בי בחום. דקסמול קיד מטפל בי בחום. בקרוב תורגש הקלה בחום. איפה הוויטמין C שלי? איפה הוויטמין C שלי? איפה הקיבי שלי? זה אבא בטלוויזיה עם הקיבי שלנו? And listen up, fellas, I'm gonna tell you how to make your friends jealous. You gotta find the key to the Frosty's taste from the top secret formula on which it's based. Wow, Tony, wow, Tony, wow, Tony, wow. How, Tony, how, tell me how, Tony, how. Delicious, dazzling, light, they're kicking. Try them, kids, your lips you'll be licking. Now, what makes them so appealing? It's a secret formula, but I ain't squealing. Wow, Tony, wow, Tony, wow, Tony, wow. How, Tony, how, tell me how, Tony, how. Check them out as part of your nutritious breakfast. They're great. מי יודע, אולי כלבי הים ואריות הים הם שהמציאו את גלישת הגלים. בהתחלה גורי אריה הים די מסורבלים במים, אך לא יחלוף זמן רב והם יהיו שחיינים מצוינים. איזה יופי, אתה מלאך ואני חופה. הקיו, הקיו! גם אני רוצה לגדול. אבא עוזר לי להתעמל כדי שיהיה דוב גדול וחזק כמוהו. אבל עדיין קטנים. עד גיל שנתיים או שלוש הם יישארו קרובים אל אמא. היא תמיד מוצאת מזון. אתם יודעים, דובים מעדיפים שהאוכל יגיע אליהם. הנה, שימו לב. איזה ילד טוב, בוא אל אמא. אמא? ועכשיו תהיה ילד טוב, כן? אמא אורנגוטן נושאת איתה את התינוק עד גיל 8 חודשים, ואז התינוק צריך ללמוד לטפס בעצמו. אגוזים הם דבר חשוב במזון של השימפנז. הם אוכלים גם פרחים, עלים, ניצנים, פירות, חרקים, ולפעמים גם בשר. לדעתי, החתלתוי אוהב קופים בכלל. תעשה שטויות, סילבסטר. שים לב ללביאה בפעולה. הלביאה מרימה את הגור בעדינות בין שיניה. אולי זה נראה לא נוח, אבל זה באמת לא כואב. אני לא נהניתי בכלל מהטיול הזה. גם אני. היה שם חשוך ומחניק. אבא באמת התעורר על צד שמאל היום. טוב. אני המנחה של התוכנית, והאלימות הזאת מרגיזה אותי. אני דורש להפסיק אותה תכף ומיד. אדוני אפי, אם יתן לך בוטן, תגן עליי מפני החטאיטוי? אוי! הפיל שייך למשפחת בעלי חדק, זאת אומרת הם בעלי אור עבה ומקומט. עובי האור יכול להגיע ל3 סנטימטרים, ובכל זאת הוא רגיש מאוד. אם ניגע בזנב של הפיל, המגיע לאורך של 1.20 מטר, הפיל ירגיש בזה.
פיל בוגר יכול להגיע למשקל של 6 טונות. זאת אומרת שכל רגל שלו שוקלת בערך כמו מכונית שלמה. ג'פטו עבד, התאמס, וגילף לו בובה מבול עץ. אוה, עייפתי. אני רוצה לישון. כן, אבל אני חייב לסיים את המלאכה. עוד מעט בובוטיני יבוא לקחת את הבובה. טוב, נראה יפה. קודם כל, אסיים לו את הפה. עכשיו, המצח. הלחיים. נקדח לו בגרון כדי שיוכל לבלוע. ננקה לו את האוזניים כדי שיוכל לשמוע. צבע ומכחול. הנה יש לך גבות וגם עיניים. מוכן. עכשיו נראה. כאשר הבובה הייתה כמעט מוכנה, התעייף לו ג'פטו והלך לתפוס תנומה. הוא תפס תנומה, ובזמן שישן, באה אל הבית פייה מופלאה וטובה. היא הגשימה לג'פטו את המשאלה והעניקה חיים לבובה. בזאת אני מעניקה חיים לבובה. אני... כן, בובת עץ יקרה, קבלי את חייך מתנה. מתנה? בביתו של הנגר גר לו גם צרצר קטן ומאושר. בזאת אני מחתירה אותך למצפון של ילד העץ. אני מצפון? כאשר התעורר לו ג'פטו הנגר וראה שאני חי, הוא היה מאוד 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 מאושר.
וגם אני בעצם שמחתי לראות שיש לי אבא שאותי אוהב, ממש עם כל הלב. מה? אבא. אה? אבא? בא. אבא. אבא. לי יש ילד? לי יש ילד. לג'פטו יש ילד. אבא. יש לי ילד? אבא. ילד מעץ, אבל ילד. יש לי ילד. אבא. לג'פטו יש ילד. יש לי ילד. יש. אבא. יש לי ילד! יש לי ילד ואני מאושר, חלמתי אותך בן אהוב ויקר. נס פה קרה לי, ילד נוצר, הבית פינוקיו, אנחנו משפחה. היי, יש לי אבא, איך שהוא מדבר, והוא ידאג לי, זה היה לי חסר. שמח בבית, הוא יהיה גם חבר, הבית ג'פטו, אותך אני אוהב. ילד, אבא, איך זה קרה, פתאום יש לי משפחה. אבא, ילד, אני כאן בשבילך. קראתי, אז באתי, חלמתי, אז קמתי. כל חיי אנחנו משפחה, אנחנו משפחה. ילד ואני מאושר, חלמתי אותך בן אהוב ויקר. נס פה קרה לי, ילד נוצר, הבית פינוקיו, אנחנו משפחה. ילד, אבא, איך זה קרה, פתאום יש לי משפחה. אבא, ילד, אני כאן בשבילך. קראתי, אז באתי, חלמתי, אז קמתי. כל חיי אנחנו משפחה, אנחנו משפחה, אנחנו משפחה. מאחר ואף פעם לא יצאתי מהבית ולא ראיתי את העולם, חשבתי לי שאני ילד אמיתי, מושלם, כמו כולם. החפייה אמרה לי שאם אתאמץ זה יבוא עם הזמן. מחר אתה הולך לבית הספר. למה? למה, למה? כדי שתהיה חכם. למה? למה? כדי שתרגוש ידע, מקצוע. למה? למה, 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 למה? מפני שילד צריך ללכת לבית הספר. למה? אתה יודע מה? היום אני מתחיל בשיעור הראשון, אני אלמד אותך חשבון. למה? חשבון זה חשוב. למה? אני נותן לך שני תפוחים, ועכשיו אני לוקח ממך תפוח אחד. לא. נגיד שלקחתי. אין נגיד. מה שנתת לי נשאר אצלי. לי יש שני תפוחים. כמה יש לך? כלום. אתה רואה שלא צריך חשבון? איזה ילד חכם, ממש כמו אבא שלו. ובבוקר, ג'פטו הלך, מכר את מעילו המרות וקנה לי ספרים וילקוט. הוא שלח אותי לבית הספר כדי שאלמד ואהיה חכם. ילד צריך ללכת לבית הספר. למה? בוקר, ברחוב מתעורר, כל אחד בדרכו ממהר. בוקר, כולם יוצאים מהמיטה, חבוקים עם קרן או ראשונה. בוקר, עוד מעט בכיתה. בוקר, מקשיבים למורה, שיהיה לכם הבוקר נפלא. בוקר טוב, אז עוד אוכלת, שיהיה לכם, שיהיה לכם. שיהיה
הראשון של חיי, הוא מדליק ביופיו את תחושיי. או, בוקר. אני עומד ממש נפעם, או איזה יופי של עולם. בוקר. כל כך הרבה צבעים. בוקר. וכולם כה יפים. מתחשק לקחת ביס של חיים. בוקר טוב, אדון וחרד, שיהיה לכם, שיהיה לכם יום יפה. בוקר טוב, ילדה וילד, שיהיה לכם, שיהיה לכם יום יפה. כל פינה נראית כמו ערב, כאילו הליכוד, נבא שלו בגד כסוף. אז בוקר, בוקר טוב, עולם יפה. פינוקיו! בוקר טוב, ידידי ג'פטו. בוקר טוב, סיניור בובוטיני. זה הבוקר הנפלא ביותר בחיי. זה בוקר נהדר, בוקר מאושר. נולד לי בן. לא ידעתי שאשתך בהיריון. בעצם לא ידעתי שיש לך בכלל אישה. אין לי אישה. ג'פטו שובב. איפה הילד, ג'פטו? שלחתי אותו לבית ספר. אתה קטן שגילה. מה עם הבובה המיוחדת שביקשתי שתכן לי לתיאטרון? הבובה המיוחדת. כן, הבובה המיוחדת. כן, זאת שלא מרגישים שהיא מעץ. שלא מרגישים שהיא מעץ. לא הספקתי. אני מאוכזב, ידידי ג'פטו. אתה לא הכנת עבורי את הבובה המיוחדת שביקשתי שתכין לי לתיאטרון? הערב במופע יגיע ראש הכפר עם ראש הפלך שהוא, אם לא ידעת דודן של אחיינית המלך. אולי יש לי משהו מוכן במחסן. איך אתה מצפה שאני אנהל תיאטרון אם אתה לא הכנת לי את הבובה המיוחדת שהזמנתי? בדרך לבית הספר פגשתי את השואל והחתול. אחד מהם היה פיסח והשני עיוור. היי. אני? כן. כן, כן, אתה, בוב חבוב. מדוע אתה הולך ברחוב ככה לבד? כל כך מיהרתי לבית הספר ששכחתי להגיד לאבא שלום וכמה שאני אוהב אותו. אני זוכר את הרגע שהם ראו אותי. הם היו, מה זה מופתעים? אחד כמוני הם עוד לא ראו בחיים. בובה שהולכת בלי חוטים. אתם קולטים? תסתכל עליו, תתאמץ. בכל פינה. בכל פינה. עץ! הם נתנו לי טונות שחמאות. אמרתי להם, באמת, די, מספיק. אם לא הייתי עשוי מעץ, הייתי אפילו מסמיק. הם אמרו שאני פשוט נוצרתי, נועדתי לתיאטרון. מה אתם עושים? מה אתם עושים? למה אתם קושרים אותי? זה מתוך חברות. זה בגלל ש... זה בשביל שלא תגיד שטות. סליחה. אנחנו קושרים אותך כדי שנלך ברחוב, וכולם יראו שיש בינינו קשר טוב. נכון, בוא. לאן הולכים? לבובוטיני. לתיאטרון. אני מביט בך ואני רואה כישרון. כשמביטים עליי, ישר רואים כישרון. היום אני יודע שהם רק רצו להרוויח המון ממון מהכישרון. פינוקיו, שני אלה לא רוצים את טובתך. אתה חייב ללכת לבית הספר. אם לא תלך, תסתבך. אבל אתם יודעים איך זה, כשהפיתוי הגדול, מי כבר שומע? שמך בכל המודעות. באותיות הכי גדולות יקחו אותך במרכבה. אך, איזו הרגשה. בשטויות. המלך יזמין לארמון. אוף. הוא ייתן לי מתנות. המון. שרשרת יהלומים וגם שעון. תקשיב, פינוקיו. אל תאמין, פינוקיו, אין סיכוי. מה? אז פרח לך רחוק מן הפיתוי. לך, אז בוא נלך לתיאטרון. פשוט מלא כישרון. אתה תהיה כה מפורסם, תהיה כה מפורסם. בואו
פשוט מלא כישרון. אתה תהיה כה מאוחר פה ובכל העולם. אני לא מאמין. יהיו לי ממתקים לסוף וגם בגדים יפים לרוב. לא פינוקיו, מה פתאום? כובע מחוטי זהב, אני אהיה כוכב. מה עם ג'פטו הנגר? אל תדאג, פינוקיו. תקנה לו בית הכי יקר. שטויות. כי כסף זה דבר שלא יחסר. תקשיב, פינוקיו, אל תאמין, פינוקיו, אין סיכוי. אז ברח לך רחוק מן הפיצוי. באמת, בוא נלך לתיאטרון. אבל מה עם בית ספר? תראה, הוא פשוט מלא כישרון. כשאני מסתכל על זה, הייתי צריך להקשיב לצרצר, היא רצתה להוציא אותי מהם. זהו, ככה, נגמרו המחמאות, ואני לפתע מוצא את עצמי בתיאטרון הבובות. בעל התיאטרון בובוטיני היה מוקסם. אז זה מהמם, הוא מדבר. תגיד משהו. משהו. הוא אמר משהו, משהו. אני זקוק לבובה הזאת, זאת ממש מציעה. תגידו, זה עץ או פורניר? תתאר, הוא שביר. אני מוכן לשלם כל מחיר. אין בפנים כלום. יש, חתול בשק. אה, חתול טובה. אה, זאת סחורה גנובה. אה, אני אתן לך סטירה. אני אחזיר בחזרה. משטרה! משטרה! היי, הוא גונב לנו את הבובה! אוח, הגעת אליי מהשמיים! לא נכון, מהנגר. מהנגר? בובה כמוך לא ראיתי. אני ילד. כמובן, בוא אני אלמד אותך מה אתה צריך לעשות בהצגה. הצגה? מה אני צריך לעשות בהצגה? ובערב בא... כל כך הרבה קהל, כל כך הרבה קהל הגיע בשביל מי? בשביל לראות אותי. ים פעם, ית טם פעם. נסה לבד. כן. ים פעם. בן. ים פעם. בליסימה. יפה כאן, אסלטים. ים פעם, ים פעם. רק פעם בחיים גם ילדים בדם אדם קשורים עמוך בתוך ליבם בילי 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 דם אני פינוקיו ילד העת אותי כל הילדים אוהבים עד אין כה אני ילד כמו כולם גם בנופל נופל בקם אני פינוקיו תיאטרון, מכל תנועה אני מוקסם, הוא ילד פלא כמו כולם דילי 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 דילם אני אתן לו את ליבי שטויות, כבר יש לו את שלי אני רוצה בו כחתן טוב מתחלק בו עם כולם דילי דילי אני פינוקיו, ילד העת
הופעה, אמרתי לבובוטיני שאני רוצה הביתה, רוצה הביתה, אני מתגעגע לג'פטו ובגלל זה אני כל כך עצוב. לא בא בחשבון. אבל אני מתגעגע. אני יודע. מה הוא עשה? במקום לשחרר אותי, הוא נעל אותי בתוך כלוב. ולא הבנתי למה. לא הבנתי למה, זה היה כל כך נורא, הרי לא עשיתי לו דבר רע. אז קראתי לצרצר. איך הוציא אותך? הכלוב נעול. למה הלכת עם השועל והחתול? אני ידעתי שעכשיו רק נס יעזור. איך שווה חושב שרק נס יעזור? פתאום טינג! מופיעה פיה רכובה על קרן אור. אתם מכירים, אתם יודעים, פיות. הן אוהבות לשאול הרבה שאלות. אז ככה, הפיה שלי שאלה, איך היה בבית הספר? איך היה יומך הראשון בבית הספר? ולמה פתאום בתוך כלוב? מה אתה עושה בתוך כלוב? בלי שרציתי שיקרתי לה שוב ושוב ושוב ושוב. עכשיו, הרבה ילדים רוצים לומר אמת, ולפעמים יוצא להם שקר, קורה. מה קורה לי? מה קורה לי? האף מתארך לי. לא יודע איך נפטרים מזה לעזאזל, אפילו העזתי לחשוב על ניתוח פלסטי. עזתי פלסטי, זתי, מה לא עושים של חרוז? רק שהבנתי שהשקרים הופכים אותי ליצור עלוב, שחררה אותי אפייה מהכלוב. זה היה מאוד מפחיד, כבר חששתי שישאר כך עם האף הארוך לתמיד. האמת יפה יותר מכל דבר, היא מהירה יותר מלומד הירח. אם תתעקש ידי ללכת רק ישר, עמוק בתוך לבך תהיה תמיד שמח. השקר הוא שחור מכל דבר, הוא יריח אותך מכאן. זה לא נעים, ועכשיו אתה קצת סובל, אבל שקר זה דבר שרק גדל וגדל. אבל זה לא ששיקרתי שקר רע או מסוכן, פשוט אמרו לי שמותר שקר לבן. אחרי שברחתי מהתיאטרון בובות, לקחתי מהארנק של בובוטיני 5 מטבעות זהב. הגיע לי, כי הופעתי תמורתם, אני הייתי כוכב גדול. רק יצאתי, מה אני רואה? מה אני רואה ממול? את השועל והחתול. כאילו שהם חיכו לי. עניין אותם לדעת אם וכמה שילמו לי. כשהם ראו שיש לי 5 מטבעות זהב, ישר התחיל הקרב. לא, הם לא נלחמו בי בכוח, הם תכמנו אותי פשוט, הם תכמנו אותי בעזרת המוח, שגם הוא מזמן לזמן יכול להפוך לכלי מאוד מאוד מסוכן. הם סיפרו לי על שדה קסום שבארץ אידיוטיה, אתה שומע? כל מה ששוטלים שם צומח פי 100. כמובן שהחתול הקטן והשועל הגדול גנבו ממני הכל. אני זוכר שהבטחתי למצפוני שבחיים יותר אני לא אתפתה. יותר בחיים אני לא אתפתה. רק סיימתי את ההבטחה, והנה, תהלוכה. ילדים מאושרים בדרכם לאי הממתקים. אוהו אוהו אוהו, נעצר
מספיק ילדים, אני זקוק ליותר. אתה צריך את כל הילדים בשביל תיאטרון הבובות. הבובות עושות רק סרות! בשביל מפעל גדול, אני זקוק לכל חבוד הזול. עבור כל ילד שתביאו תקבלו מטבע. אני זקוק לפחות למאה. מאה? להשתמע. שמעתם? הוא שוב מתפתה בבית שפטו מחכה. גבעות של שוקולד, החיים זה לא אי של ממתקים. ראית פיה? ראית? שתדעי לך שאם את לא מתערבת שפה אני אמות אם אני לא מסיר אחריות. גיליתי שיש דברים בחיים שמבחוץ נראים מתוקים, אבל הם לא כל כך טעימים מבפנים. יש על זה אפילו משפט חכם. בקנקן מסתכל רק... מטומטם. ברוכים הבאים, לאי הילדים. אתם תעשו כאן חיים משוגעים. מילה שלי, כל ארוחה, רק שוקולדה! תן לי קטן! ברוכים הבאים, ראי הילדים שמוקף סביב בים של לימונדה. אתם תעשו פה חיים משוגעים. מילה שלי, כל ארוחה, רק שוקולדה. רוצים שיעורים? לא! רוצים מורים? לא! אז ירקו את כל המחברות והספרים! כאן אין לנו חוקים! אפשר לסבור כאן את הכל! לכלוך בריא לאור! לכלוך בריא לאור! לכלוך בריא לאור! שקט! תן לי קצת! ברוכים הבאים, ראי הילדים שמוקף סבים בים של שוקולדה. כאן אפשר לריב, לקלל, לתת מכות. קחו חוג הפרורים ביד, שחקו באש. אפשר לשבור את הקירות, אפשר להרוס את הקירות. קחו סיגריות, בירות, קלפים. קחו מה שיש, קחו מה שיש, קחו מה שיש. שקט! רוצים מורים? לא! רוצים שיעורים? לא! רוצים הורים? לא! כן! אני מתגעגע לאבא. הורים זה שטויות! יבואו לבלות! תן לי קצר. ברוכים הבאים, ראי הילדים שמוקף סביב בים של לימונדה. אתם תעשו פה חיים משוגעים. מילה שלי, כל ארוחה רק שוקולדה. אבל אסור היה לנו לקרוא, לכתוב. את הספרים והמחברות היינו חייבים להשליך לערמות ברחוב. הכריחו אותנו כל היום לשחק כדי שהראש יהיה לגמרי ריק. כמה זה שתיים ועוד שתיים? אתה יודע? אתה יודע? יש לך מזל שאתה בבית, כי מי שלא הצליח לזכור מיד סמכו לו אוזניים של חמור. כמה זה אחד ועוד אחד? מושלם. אני אוהב חמורים! אני לוקח ילדים שלא לומדים
את הטיפשות רואים להם על הפנים. אני מביא אותם לאי, קצת משחקים אוויר טרי, והם הופכים לי פה מיד לחמורים. אני מביא אותם לאי, קצת משחקים אוויר טרי, והם הופכים לי פה מיד לחמורים. ההבדל בין ילד לחמור, הוא ההבדל בין החושך והאור. אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים די בקלות חמור להיות. ההבדל בין ילד לחמור, הוא ההבדל בין החושך והאור. אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים די בקלות חמור להיות. תעמיד פנים שאין דבר חשוב, המוח יהפוך צחיח ועזוב. הרי כנות אז תשתלט ותמלא כל חלק מת, ואז אתה הופך להיות חמור עלוב. הרי כנות אז תשתלט ותמלא כל חלק מת, ואז אתה הופך להיות חמור עלוב. ההבדל בין ילד לחמור, הוא ההבדל בין החושך והאור. אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים זה בקלות חמור להיות. ההבדל בין ילד לחמור, הוא ההבדל בין החושך והאור. אך ילדים עם נטייה לעשות שטויות יכולים די בקלות חמור להיות. בעזרת מצפוני הצרצר שליווה אותי תמיד, ברחתי לי מהאי המפחיד. הרבה חברים השארתי מאחור, ראיתי איך הם הופכים זה אחר זה לחמור. מצפוני ואני עשינו את דרכנו חזרה לבית הטוב והחם, רק לא ידענו שג'פטו יצא לחפש אותי בכל העולם. איפה בני? מדוע הוא בושש לחזור? יצא ללימודים עם בוקר אור, ועכשיו סביב ליל שחור. איפה הוא אפי? האם הוא מחפש אותי? אנשים טובים הושיטו יד כיצד אמצא אותו לבד? היום לראשונה הוא רק יצא ואת הדרך לא מצא. איפה בני? אולי הוא בסביב הזרה. איפה בני? נגלה ולצרה, רוצה רק לראותו ולחבקו, לומר לו שאני אוהב אותו. היום לראשונה הוא רק יצא ואת הדרך לא מצא. איפה בני? מדוע הוא בושש לחזור? רוצה רק לראותו ולחבקו, לומר לו שאני אוהב אותו. ואז שמעתי מדייג מודאג שלוויתן עם לא הנורא בלה את ג'פטו ביחד עם הסירה. לא חשבתי פעמיים, ישר קפצתי למים ושחיתי, שחיתי, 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 עד שאת הלוויתן ראיתי.
חתרתי קדימה, עד שהגעתי אל תוך הבטן פנימה. יו, זה היה כל כך מפחיד. אמרו לי שהצלתי את החיים של ג'פטו. אבל איש לא הצליח לשמוח אפילו. אני הייתי במיטה כשסיפרו לי את זה. הייתי במיטה, הייתי חסר כוח. אפילו את העיניים לא יכולתי לפקוח. לא הצלחתי אפילו למצמץ. חזרתי להיות שוב בול עץ. פיה, פיה, בקשה אחרונה. תקחי אחריות לפני שפינוקיו שלנו לגמרי ימות. את הרי ראית איך הוא השתנה. הוא לא אותו בול עץ שהיה. עד שבאה פיה. בליבם של הילדים יש סקרנות שלא אחת תוביל אותה מפחל פחת ובאותו הזמן נבנית האישיות מיום ליום לובדים הם אחריות לקחת באהבה אם יש אם רק נותנים אם בליבך עמוק המשל תראה, פינוקיו, הפכת לילד אמיתי. העץ נעלם. וזולגות לי דמעות מלוכות, כמו טיפות גשם רטובות. אם מאמינים, ניסים קורים. תודה לך, פיה. תסלחו לי שאני מפריע לכם, מטריד אתכם ברגע מכובד. ומרגש זה, אבל רציתי לבקש משהו, קודם כל מכם, ילדי העולם לדורותיהם, וגם ממך, פינוקיו. סליחה. בסדר, בסדר, בסדר. היי, מצפוני, עכשיו שאני ילד אמיתי, אז אתה תעזוב אותי? מי, אני? תשכח מזה. מצפון זה ג'וב לכל החיים. פינוקיו. אבל יש בה הבא אין קץ.
ביבה אבא.